כיף זה לחזור גם להפתיע וגם לנצח. כיף גדול, באמת, חיכיתי לזה הרבה להפתיע. תחושה כיפית לחזור למסלול הניצחונות, ומפה ממשיכים למשחק הבא. אז איך בדיוק, איך באמת ראית את המשחק היום? איך לעומת המשחק הקודם? שיחקנו מחצית ראשונה, אני חושב ששיחקנו מאוד טוב, מאוד התקפי, מאוד חיובי. ומחצית שנייה טיפה הורדנו, אבל הכי חשוב בשלוש נקודות זה ממשיכים למשחק הבא. ומה היה שם ההחמצה שלך עם הבישול, כמעט בישול של עמית? קורה, קורה גם לגדולים ביותר שמחמיצים, ושתדל פעם הבאה לשים את זה.